תמיד אני אשם. מי אצלכם תמיד אשם? לב. אני? לא, אתה תמיד אשם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני תמיד אשם. טוב, אז מה מוקבנג? היי לכולם. סאונד פליי? אנחנו ברקורד? כן, אנחנו בפליי. אז שלום לכולם. שלום, מה נשמע? מה קורה? מה שלומכם? איגור, לב, יריב, עלי, נעים מאוד לכולם. יאללה, תמזוג לנו קולה בינתיים? אני המוזג, אני המוזג. רגע, מה אני עושה? אנחנו אוכלים היום, פיצות של A Safe Granit. A Safe Granit? Oh my god. את האמת, סתם הזמנו את הפיצות שלו כי זה היה דיל סבבה. סבביש. כמה יצא לנו על כל הפיצות? איפה? האמת שחינם. לא, סתם, הוא פשוט שיקור, אז הוא סתם צוחק עכשיו. סתם. יצא לנו 3 פיצות ב-200 שח. נכון. ב-200 שח, כן. כן, זה החשבונית, קבלה, תודה רבה. ויריב הקמצן הביא כל הקיוסק. אתה לא קמצן, אתה פשוט בחור פרקטי. לא, הם כבר רשמו את זה בהערות הקודמות על הגבינה והבורגר, נו. אוי, אז אני מחדד להם. הם רשמו לו, כן, זה כזה, את השכל בסוף קמצן הביא אמס. הבאתם גבינה לבורגר מהסופר? לא, כן. שעשינה את הדברים. אז, הגבינה הייתה מראש. אבל אנחנו גם עושים את זה, אנחנו קונים פיצה של מעדנות ואז אנחנו פשוט שמים את כל הסוף חדן של זה. יאללה, מה אתם את זה? מי עכשיו צריך את זה? אוקיי, אז פיצה דומינוס בשיתוף הספרנית. איזה ים ים ימי. וואי, זה נראה פיגוזים. אז זה עם מה זה? עם אספרגוס? לא, זה הפולנטה. אוקיי, עם פטריות. זה הפולנטה עם פטריות. זה הברוקולי עם... סלמי. וזה ארטישוק, שרי ו... ומוצרלה. ויש לנו כאן בזיליקום. והם גם מביאים חמודים כאלו את הצנוברים בשקיות סגורות, שזה סופר קיוט. יאללה. רגע, לאן שמים את הצנוברים? על הצלחת שלך, כן. על הצלחת שלך, כי אנחנו לא משתמשים בזה. על הסלמי? אתה רוצה להיות רוסי? לא יודע. טוב, אני נראה לי, אני אתחיל. וואי, וזה הגיע מזרות. אוי, מגבל בצם כמעין. ראיתם, טוב שהזמנתי את זה. רגע, אבל בואי נשים לך את כל הפיצה, לא? רגע, איפה שמים את הבזיליקום? זה נראה עם כאילו זה ביצה בכלל. לא. בזיליקום בטח פה עם ה... עם איך קוראים לו. כן? את רוצה שמן קמעין חיים שלי? כן, אני אשמח קצת. בואו נפזר יפה. הנה, תראו איך לב מפזר יפה. למי שרוצה להזמנות לאירועים. לב פאבלו זור. לב פאבלו מפזר הבזיליקום. מפזר הבזיליקום הראשי. טוב, זה נראה מרתק. פזרן בזיליקום. פזרן בזיליקום מקצועי. וואי, זה נראה מדהים. כן, למה לקחתי שתיים? אני רוצה אחד כזה, אחד כזה, זה... אחד כזה, ואחד עם שרי אני רוצה. רגע, בלב. עם... וכזה זה. גם אני רוצה. רגע, אני רוצה לדעת, מ-1 עד 10, עד כמה אתם אוהבים פיצה? אתם האנשים שאדיקט לפיצה? כי יש אנשים שכאילו מכורים לפיצה, זה המאכל האהוב עליהם מכל אופציה. אתם באיזה סקאלה? אני לא מכורה לפיצה. אני גם, אני יותר מכורה לסושי מאשר לפיצה ולפסטות, נגיד מאשר לבצק. לגמרי, אני לגמרי סושי. אצלי עם כולם באותו רמה. סלוביש מאוד אוהב, בצק, אתה חולה על בצק. אצלי סושי, בורגר ופיצה, כולם אצלי ב-8-9. בכאילו, בגבוה. כן, אני, אצלי 9-10 זה... המבורגר. לא, 9-10 זה פירות ים ואוכל של אימא. כזה, אני מבין את הסקאלה. מחשבים את האוכל של אימא בכלל בזה? ברור, כן, מה אני... אפשר מפיות בשבילנו בבקשה? אני באמת שאני גם... טוב, אז אני מת על פיצה, ופיצה זה בדירוג הראשון. כן, אתה אוהב בצק? אני מת על בצק. אפשר גם. גם כל מה שקשור לבצק בעצם אני יכול לאכול. אני פחות מתרגשת, אבל בסדר. יש פה פתוח. אל תבזבז את ההפקה. באתי להרים לפיצה, זה מה שכתוב. טוב, את האמת אני אף פעם לא טעמתי את הפיצה פולנטה עם שמן קמעין. זה טעים, זה טעים, זה טעים. זה ממש טוב. וואו, זה נמס בפה. וואי.
לא, אני חייב להגיד שהשלם טעים. האספרגוס גם, הוא מוסיף כאילו איזה קיק, וזה ממש טעים. הפיצות של אסף גרנית הן ברמה ממש גבוהה, אני חייב להגיד. פיצות מיוחדות מאוד. וואו. את ביסטרה, כאילו, אני לא שם לב. לא, זה ממש טעים, לב. חייב להגיד תודה לאסף גרנית שהמציא את הפיצות האלה. ועושה אותם כל יום בכל הזמנה שאתם מזמינים, כל הכבוד. מגיע לכל הסניפים, עושה את העבודה. מגיע לכל הבתים. אנחנו מפרגנים לאסף גרנית, כל הכבוד לו. וואו, יריב, אם אתה יכול לאכול, אתה חייב לשאול את זה. למה, זה בגלל שזה גבינה, ואתה פחות בגבינה? בגלל אספרגוס שלנו. יש פה חתיכה של אספרגוס על כל הפיצה. איך עבר עליכם היום? אפילו בוטל על הטעמתי כזה. לא, חייב להגיד שעל האספרגוס, האספרגוס הוא מה זה דק פה? כן, לקחו את הכי כזה, זול כזה. זה של הסופר עם האספרגוס. מה זול, גם הדבר הקטן הזה זול. אבל איך אספרגוס, יש ראית אספרגוס עבה? כן, בוודאי, במסעדות האספרגוס מגיע ארוך, עבה, גדול, יפה. That's what she said. מה זה הצחקור כזה? רשמתם את ההזמנה ארוך, גדול, יפה. ככה תזמין, ככה אתם מתקשרים לדומינוס פיצה, שלום, אני רוצה פיצה. ארוך, ארוך. עם הדבר הזה, הארוך, העבה הגדול. העבה הגדול. תודה. תודה. כפול 2, תודה. אקסטרה צ'יז. תודה. אקסטרה לארג'. אקסטרה לארג'. נראה לי שעוד פעם צריך להפוך את הסרטון הזה ל-18 פלוס. ברגיל, נו. ברגיל, נו. אז איך היו האורחים שבאו מארהב? נכון, היו אצלכם אורחים? היו לנו אורחים מקסימים מסן פרנסיסקו שהגיעו לנו להתארח בבית. היה מדהים, הראינו להם קצת את מדינת ישראל. הלכנו לקצת סיבובים בעיר הגדולה תל אביב. הראינו להם את המקום. אני חייב להגיד שאנשים שכאילו גרים בסן פרנסיסקו, כאילו מדובר על אנשים שכאילו גרים בארצות הברית. מה אין בארצות הברית? לא, סן פרנסיסקו בכלל זה המקום. זה המקום, אני הייתי עובר לשם כאילו בהארדביט, כאילו, באמת. אבל הם מאוד אהבו את תל אביב, כאילו החברה שלו נגרה בארץ, אבל הבן זוג שלה שהגיע, הוא התאייר. הוא אמר שזה כאילו, באמת, זה מדהים, האוכל מדהים פה, האנשים, הוא התחבר ממש. אז חבר'ה, אנחנו גרים במדינת ישראל, שיש שם המון אנשים שממש... בוא נקרא לזה מדינת תל אביב. כן. מדינת תל אביב, שממש אנשים אוהבים להיות בה, והכל פתוח, ויש המון אוכל טעים, ואנשים חמים, ו... זה כיף לשמוע. חייב להגיד שהוא גם הביא את ההורים שלו. נכון. שהם היו פה, כן, גם ההורים שלו הגיעו לפה בזמן שהם היו פה. וממש נהנו. נכון. איזה קטע. ונסעו לירושלים, וליד ושם, ולכל המקומות. לגמרי. אז זה היה מדהים. אז זה כיף לשמוע כאילו תיירים שמגיעים לארץ ומתאהבים בה, למרות שכאילו... עוד מסן פרנסיסקו, לא תגיד... כן, כאילו תל אביב, אתה יודע. לא תגיד בניה פה, כאילו, סן פרנסיסקו פרנס. כזן. כן, זה... כן, זה חתיכת סייב. זה מכובד. אז זה מכובד ממש, לגמרי. סיפרנו לכם מה היה לנו בפורים עם האקדח. אה, נכון, זה היה בדרך אליכם? לא. עם האקדח. עם הארמונית. עם האקדח. לא היה בדרך אליהם. אה, נכון. ספר. יריב בסיפורי המונית, בעלן. תקשיב. גם אלינו אוהבת מאוד את הסיפורי המונית. אנחנו עולים על מונית לתל אביב בפורים. נוסעים. וענת פתאום בא כזה... לא, קודם שאל. תגיד לי, אתה שירתת בארץ? ככה שירתתי במבטא רוסי. אוקיי. אתה שירתת בצבא בארץ? כי אולי אתה יודע, שירתתי בצבא הסובייטי. ואני אומר לו, לא. לא מטעמי בריאות, לא מטעמי אידיאולוגיה או משהו, כל מי שעכשיו ישפוט אותי, עברתי ניתוח בגיל 17. די, בסדר, לא משנה, מטעמי בריאות, מתקדמים. לא, הוא בא פתאום, תקשיב, עכשיו אני הנהג, אוקיי, הוא עושה לי, תגיד, זה נראה אמיתי ומכוון על האקדח. כן, אני... מכוון על האקדח. כזה, מה? אקדח, אקדח. זה נראה אמיתי, כזה, מה, זה מצית? מולו, זה אקדח! אני נותן לי כזה... כאילו, אתה מנהל לשחק איתו. בדרך כלל, כלי נשק שאמורים לראות אמיתי, יש חוק שצריך להיות להם פקק כתום בקדימה, בשביל לדעת שזה... שזה לא אמיתי. כן. ולא, אחי, וזה נראה אני מאוד מטורף, כן.
ואז הוא בא נותן לי לך זה כזה, ושנינו אני בשוק. אני בכלל בהלם שם. ושתינו לפני, אתה יודע, פורים וזה, רק יצאנו שיכורים מהבית, היינו אלמונים. וככה אנחנו מתחילים את הערב בכזה שנהג מכוון עליי. תגיד, הייתם בצבא, כן, לא, למה, תגיד, זה נראה לך אמיתי, כאילו מי שם בצבא, כנראה אינם. מוצא את עצמי, משחק עם אקדח. איזה 2-3 קילו ממש, הוא מרגיש הכי אמיתי שיש. וזה נסוע, מה זה? הוא עושה לי, לא, זה אקדח אוויר, וזה מתחיל לספר לנו שיום לפני... הוא עושה צרפתים לנתניה. הביאו לו אקדח במתנה? לא, גם וגם. תספר. יום לפני הוא העלה הצרפתים מאיזה מועדון. הם היו מסריחים משהו, לא יודע מה, אתה יודע, שיקורים, וזה מועדון, משהו, לא יודע. והם התחילו להרביץ לו. כי הם רצו לשלם, לא רצו לשלם, היה ויכוח של לאן וזה, הוא לא רצה לקחת אותם. אז הוא החליט לקנות אקדח. כן, בשביל לאיים. די! ואז אני אומר... מה עם אלקטרושוק? לעשות פעם אחת פעולה כזאת, הוא כבר מנותק במונית, מגיע ליד בשלום. גז פלפל. גז פלפל. אז אלין אומרת, מה, אז למה לא גז פלפל? ואז אני עושה לה, את יודעת מה קורה גז פלפל בתוך המונית? הוא לא יוכל לצאת מהמונית. וגם. ולמה לא אקדח אמיתי עושה? כי אם הוא גונב לך את האקדח, שרוב הסיכוי שיהיה, אז עדיף שזה יפגע באקדח אוויר ולא עכשיו אקדח אמיתי. והוא כזה, לא, לא, אתה יודע, מתחיל לגונן עצמו שאף אחד לא יגנוב לו את האקדח מהיד. ולו, אני, מה זה, אני חוסקה רצח, אני אומר, אני זה מכוון יורה. לא, אבל זה נראה אמיתי, נכון? כזה, אתה יודע. מסכן, דווקא לא מכל. כן. זה לא מצחיק. אבל כל האקט לא היה מצחיק. צרפתים. הוא צריך לבוא ולהגיד, להתחיל את השיחה ככה. אני הולך להראות לך עכשיו משהו שאמור להיראות אמיתי, אבל לא. אבל לא, כן, זה רחנה. אין, הפיצות שלו, באמת. זה הרבה יותר טעים מפיצה רגילה, אני מצטער. כאילו, זה משודרג עם תוספות ממש טובות. שהולכות טוב ביחד. שהולכות טוב ביחד. אז עדיף כבר לקחת משהו כזה אם אתם אוהבים... גם אני חושב. ולא יבש בעליל. נכון. ופיצה של דומינוס, דרך אגב, יש לה נטייה קצת להיות קצת יבשה. הם לא שמים הרבה רוטב, היא יבשה קצת. אני פעם אחת קראתי לעצמי את ה... מה, תחך? כן, תחך, זה היה... כי אתה לוקח דקות, כי אתה שומר. נכון. איך אתה מכיר אותי, יריב? שומר, חבר'ה. אנחנו בתהליך חיתום לקראת הקיץ. בשבת הם חוקים. פולטה מחכה רק לה. זה אימאלה. זה עכשיו הפיצה הפייבורית שלי, נאמבר 1. אין לי כוח למילה הזאת, כל שבוע. כל פעם יש לנו כל שבוע, תקשיב. סושי, יש לנו ספיישל, תקשיב. סושי ספיישל, זה, אבל עם שתי אצבעות ככה. תקשיב, זה עכשיו הפייבוריט שלי. מה, נו, לא ידעת שאני אותו דבר, גם איגור תמיד מגזים בזה. כן. הוא עושה וואו. סבבה, יש לי איזה בורגר דאבל עם צ'יז ושם שם את הבייקון טלם. פתאום, משום מקום, מקדונלדס עושים את התפריט החדש של האירופה. פריז, אמסטרדם, בודפסט, כל הכבוד. כן, פריז. 275 גרם, 4 טבעות בצל, 2 גבינות. אימאלה. אני אכלתי מקסיקו, שזה עם גואקמולי וחלפינו וכאלה. ידעתי שאני אצטער על זה אחר כך. כן, כי אחר כך זה... אחר כך זה קצת קשור. בוא נגיד, ידעתי מתי החלפינו יתקן. אבל זה לפחות משהו טוב, שאתה יודע בדיוק מתי זה מתנקץ. הנה, היום, אוקיי. יומיים בבטן. מה יש לך בבטן, חלפיניו? כן, אבל זה ממש ידרגו. זה נגיד כדאי לקחת את זה, כי זה גם מגיע באריזות כאלה סופר מיוחדות. לא, אני תמיד הזמנתי את הביג אמריקה. נו, אז עכשיו יש חדש. נו, עוד יותר רגועים שלה. אז אני מקווה שנהנתם מהמוקבנג הזה. אני מקווה שאכלתם ביחד איתנו, למרות שכן, לא הזכרנו את זה. אבל כן, כולם אוכלים בזמן שהם צופים במוקבנג. מומלץ לפחות לאכול. אני תמיד צופה במוקבנג ואני תמיד מנשנה שזה משהו. זה הקטע. כנ"ל. אז מה חברות? אני לא צופה במוקבנג. חבל, זה ממש כיף. אולי אפשר תצפה. אתה צופה במוקבנג?
אני אוהב לצפות באנשים שבונים בתים מבוץ. ליריב יש... לא, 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 אבל לפעמים... אבל לפעמים הם מבשלים את התפוחי אדמה שהם גידלו, אז אני אוהב לצפות בזה. כן, וכשהם אוכלים זה סבבה? כן. יאללה, לייק. לייק. טוב, אז מקווה שנהנתם לאכול איתנו, מקווה שהיה לכם טעים, אל תשכחו לצפות. בשני הסרטונים שהכנתי לכם לפני זה, אני בטוחה שתהנו, ואני אשים לכם את הכישורים של האינסטגרמים של כל האורחים שלי בתיבת המידע. תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה איתכם בסרטון הבא, בצפייה מההתחלה. תודה רבה לכם על הצפייה, ואנחנו נתראה איתכם בסרטון הבא. ביי!